אנחנו מארחים לארח שוב את פרופ' יוסי יסעור, הוא מומחה בתורת קבלת החלטות, והבוקר הוא ידבר איתנו על אחד הנושאים הבוערים שעל סדר היום, על ההחלטה אם נתחסן או לא. הנה פרופ' יסעור איתנו. שלום. אה, הכנתי הרצאה שהיא חצי אקדמית, חצי פרקטית. אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אני מציע לכם את העסקה הבאה. אני אתן לכם מיליון דולר, אתם מפקידים את זה שלכם בוודאות, בתמורה אתם צריכים לסובב. קובייה, להטיל קובייה, אם הקובייה תיפול על שש, אני חותך לכם אצבע. אם לא, נשארות לכם כל האצבעות וגם מיליון דולר. מיליון דולר בכל מקרה יש לכם. והשאלה שלי אליכם, לצוות וגם לציבור בבית, האם תיקחו את העסקה, כלומר מיליון דולר ולשלם אולי בסיכוי של שישית ש... בחתיכת אצבע, או אתם לא רוצים לעזוב את המיליון דולר, אני נשאר במצב הקיים. אז בבקשה תענו. האם תיקחו את העסקה, אתה יכול בבקשה לבטל את הלוק על ה... יפה. זה רק חתיכת אצבע? זה מה שיקבע אצלך, אם זה חתיכה או... בואי נגיד היא מתחום האוכל פשוט. תוכלי עם צ'ופסטיקס לאכול. אז הנה אנחנו רואים את תגובת הקהל, בטוח שלא, לא... הרוב נראה לי בצד ימין, נכון? רגע, אם זה עולה, בצד ימין. רוב האנשים שאומרים לי, אני יכולה להצביע על כן, תצביע מה הצבעת? לא, ברור שלא. לא. מיליון דולר. לא, מה? תגידי, לא. את הגעת אליה לא בהליכה? לא. ברכב. נכון. מה, היה סיכוי שתהיה טעונה דרכים, נכון? בוודאי. אבל בשביל להופיע בטלוויזיה, את היית מוכנה לשלם את המחיר שאולי יקרה לך משהו בטעונה דרכים. בשביל רחים. לעבוד, זאת העבודה שלי. אוקיי, עבודה. אה, מיליון דולר, זה חוסך לך גם את העבודה. אני... טוב, אני... לא, אנחנו נתקדם. במאה אחוז אולי. אז שאלתי, האם תיקחו את העסקה או לא, ובואו תראו איך אנשים החליטו. יש לנו אי ודאות לגבי המון דברים, הם מדמיינים, אנחנו מדמיינים, מה זה אומר? איך אני חטט באף? איך אני אצביע בזה? אבל בוא. זה גם אולי עשוי להיות הליך כואב? כן, כן, מיליון דולר. <laughs> לידה, אני חושב, כואבת יותר. <laughs> <laughs> מיליון דולר, רוב הנוכחים, חוץ מהמנחים פה, לא יודעים מה זה מיליון דולר. <laughs> איך אנחנו מקבלים החלטות? זה סימן לצומת החלטה בתורת ההחלטות. איך אנחנו מקבלים החלטות? למה אנשים מסוימים אומרים כן ואחרים אומרים לא? האם זה איפה הם גדלו? איך ההורים התנהגו בבית? ההורים לקחו סיכון, לא לקחו סיכון? דבר נוסף זה הסיכויים. מה זה שישית? האם אנחנו מבינים באמת את המשמעות של הסתברות? אתן לכם דוגמה. לפני יומיים התקשרה אליי גברת אחת, והיא סיפרה לי סיפור שיש לה שלושה ילדים, ובהיריון רביעי, והתברר שיש איזה פגם בגנטיקה של העובר, של התינוקת. והיא והתייעצה עם הפרופסור הכי בכיר בישראל, והוא אמר לה שיש סיכוי של 20 אחוז ש... לתינוקת תהיה מום מוחי מסוים. והיא מתלבטת אם להפסיק את ההיריון או לא. היא אומרת, 20% אחוז זה מאוד נמוך. 80% אחוז זה פי ארבעה יותר, אז האם אני אקח את הסיכון? אז ניסיתי להסביר לה מה זה 20%. אחוז? ואמרתי לה, אתם משפחה של חמישה? 20% אחוז זה אחד מהחמישה? תארי לעצמך שאחד מכם עכשיו עומד לחטוף מום מוחי. היית מונעת את זה? היא אמרה לי, בטח. זאת אומרת... אם האחד מהחמישה זה מישהו המוכר, פתאום ההסתברות נראית אחרת מאשר עובר שלא נולד, או מישהו שגר באיזשהו מקום אחר, אז זה הנושא של הסתברות. והשאלה האחרונה זה מה המצב הקיים. אם אני מיליונר, אז אני לא אקח את העסקה הזו, אני אשמור את כל האצבעות שלי. אבל אם יש לי ילד חולה שאני חייב לקחת אותו לארה״ב לניתוח יקר, ואין לי כסף, ודאי שאני אקח את העסקה הזו. זאת אומרת, השאלה היא מה מצבי. אז בואו מפה... נעבור לשאלה כללית, לראות מי בקהל. תבטל בבקשה. אני מבקש שתצביעו ככה, רק לראות, אם יהיה אנחנו מדברים. מה מצב החיסונים אצלכם בצופים? אנחנו נקבל את ה-40 הראשונים. אני מתחסן? מה, מה זה 012? 0 זה 0, 0, 0 חיסונים. אה, 0 חיסונים, אה, אוקיי. חיסון אוקיי. 1, 2 ו-3. הרוב 2. שני... 20 אחוז לא התחסנו, יא אללה. מלא. מלא. מלא, מלא, אוף, איזה מבאס. 20, כן? מה קורה, חבר'ה, צופים שלנו, מה זה 20% לא התחסנת? טוב, אז עוד פעם, זה מדגם לא מייצג, אבל זה מדגם של צופי ערוץ 12. בואו נתקדם. אני רוצה להציג את הבעיה. מה בעצם הבעיה שלנו? להתחסן או לא להתחסן? אם אני אתחסן, יש לי אי-ודאות. האם יגרם לי איזשהו נזק מהחיסון? יש כאלה שאומרים זה עושה כל מיני דברים. או העיגול זה סימן לאי-ודאות. או שלא יהיה לי נזק, אני לא אדבק ולא אדביק. לעומת זאת, אם אני לא אתחסן, אז או שאני אכלה בקורונה, או שאני לא אכלה בקורונה, אם אני לא מתחסן. עכשיו, השאלה היא, מהו הנזק האפשרי מחיסון? אם הנזק הוא, הוא חמור, אז זה אומר אולי אני לא אתחסן. אם הנזק הוא קל, אולי אני כן אתחסן. יש פה נושא נוסף, זה מה הסיכויים. מה הסיכוי שיגרם לי נזק, מה הסיכוי שאני אכלה בקורונה? אז על מה הוויכוח? על מה כולם צועקים? דבר ראשון, מה הסיכוי שאכן יגרם לי נזק אם אני אעשה את החיסון? זה P אחד, P זה מ-Probability, מה הסיכוי שזה יקרה? דבר שני, איזה נזק יכול להיגרם? אם הסיכוי קטן והנזק קטן, אז אין סיכון. ושאלה שלישית זה, מה הסיכוי שאני אכלה בקורונה אם אני לא אתחסן? רוב הצעירים אומרים, הסיכוי שאני אכלה מאוד נמוך, למה שאני אתחסן? לא, אז... הם אומרים, הוא מאוד גבוה, הוא גבוה, אבל לא יקרה לי כלום. כן. כן, זאת אומרת, אני אכלה אולי, אבל לא ידבק, ידבק, ידבק אבל לא אכלה. לא זאת מחלה נכון, פשוטה, כן. אוקיי. כן. Okay. אז אני רוצה להציג לכם עכשיו טיפה תיאוריה, איך אנשים מקבלים החלטות. וזו דווקא דוגמה חיסונית, במקרה, למרות שהיא מלפני 40 שנה. אני רוצה לדבר על הצגה שונה של הבעיה, שתביא להחלטות שונות. איש אחד שואל את הרב, רבה, אפשר לעשן בזמן התפילה? הרבי אומר, בשום אופן לא. אז הוא שואל אותו, תגיד, אפשר להתפלל בזמן העישון? אומר לו, בטח. <מח> זאת אומרת, תלוי איך שואלים את השאלה. אותה <מח> שאלה בניסוח שונה. <מח> ואני רוצה להציג לכם את המגפה האסייתית. מעניין, זה מחקר משנת 81', זה לפני 40 שנה. טברסקי וקהנמן, אני הצגתי אותם פה בפעם הקודמת שהייתי, הם שאלו את השאלה הבאה. פרצה מגפה, עלולים למות 600 איש. יש לנו שתי תרופות, A ו-B. אם ניתן את תרופה A, נוכל להציל 200 איש. אם ניתן את תרופה B, יש סיכוי של שליש, שנציל 600, סיכוי של שני שליש שלא נציל אף אחד. שאלו אנשים, איזו תרופה אתם חושבים? האם ללכת על הבטוח 200 ניצלים? יפה. או, או הכל כן או לא. נכון. בסיכויים של שליש ושני שליש. אוקיי. Okay. 72 אחוז, כמו שאתם רואים, בחרו להציל 200 בוודאות. שואלים אותם, למה? אומרים, אני לא לוקח סיכון בחיי אדם וכל המנטרות הרגילות. עכשיו תראו את הגאונות של טברסקי וקהנמן. לקחו את אותה שאלה וניסחו אותה לא בחיובי אלא בשלילי. כלומר, סופרים את המתים ולא סופרים את החיים. ואז שאלו קבוצה אחרת, ניתן תרופה A, ימותו 400, שזה זהה, לנציל 200. אפס כמו של... בדיוק אותה שאלה, רק מנוסחת באור שלילי. ועכשיו האחוזים התחלפו לחלוטין. כשהמאמר הזה יצא, הייתה באז עצום בעולם האקדמי. חשבו אנשים רציונליים, מה הם לא יודעים שאם 200 ניצלים? צריך להיזהר, לא ניצלים, ניצולים, אז 400 מתים. יודעים לעשות את החישוב, אבל זה מאוד משפיע על האופן שבו אנחנו מחליטים. אני רוצה להראות לכם דוגמה. אז קודם כל נגיד את זה, בתחום החיובי, כשמדובר על דברים טובים, אנחנו נוטים לא לקחת סיכונים, ללכת על בטוח. אבל כשמדובר על דברים שליליים, הפחד. כמה שימותו, אנחנו כן לוקחים שהפחד סיכון. כשהפחד מניע אותנו, אז כן. לוקחים סיכון. כן. סיפור ששמעתי לפני איזה 20 שנה, נולדה תינוקת עם מום קשה בלב. והיה אפשר ל... לח... לעשות את הניתוח בארץ ללא תשלום, והסיכוי להצלחת הניתוח היה 20%, אחוז, והיא יכולה הייתה לנסוע לארה״ב, ושם הסיכויים היו 40%. אחוז. רוב ההורים, אני שאלתי אנשים, האם הייתם נוסעים לחוץ לארץ או לא, רוב האנשים אמרו כן. הסיכויים שהניתוח יצליח פי שניים יותר גבוהים בחוץ לארץ. עכשיו תראו, אותה שאלה בדיוק, אבל בואו נמדוד מה הסיכוי לכישלון. הכישלון בארץ 80% והכישלון בחוץ לארץ 60%. זה תרגום של מה שכתוב, האדום זה תרגום של מה שכתוב בירוק. פתאום כבר לא נראה הבדל כזה גדול בין חוץ לארץ והארץ. מסכימים? נכון. זה מרגיש אחרת. נכון. בירוק, חוץ לארץ הוא פי שניים יותר טוב. באדום, ישראל היא לא פי שניים יותר גרוע מה, ש... מה שחוץ לארץ. זאת אומרת, איך שאנחנו מציגים את השאלה, מאוד משפיע על תהליך קבלת ההחלטות. עכשיו, מה זה החיסון? חיסון זה כמו ביטוח. הסיכוי שיגנבו לי את האוטו הוא מאוד קטן. אבל אם יגנבו לי 100 אלף שקל, אני, אני לא יכול להרשות לעצמי, אני משלם משהו, ודאי, בשביל שלא יגנבו לי את האוטו. תראו לכם שעכשיו יש צבע אדום בשדרות. מה תגידו לתושבי שדרות? הסיכוי שהטיל יפגע דווקא בבית שלכם הוא מאוד נמוך. אז, אז עזבו, אל תיכנסו לחדר מוגן. אז מה זה, מה זה בעצם ביטוח ומה זה חיסון? זה תשלום קטן. יחסית, כדי למנוע סיכוי קטן לנזק גדול. ואני חושב שהדוגמה של החיסון היא מאוד דומה. אתם קצת מסתירים לי את המסך שלי, הכוכבים של השידור הבא. <אח> יש ארבע דרכים להשפיע על אנשים שיקבלו החלטות. הדרך, הדרך הראשונה, הכי קיצונית, זה מניעה. למשל, סגר בקורונה, כולם נסגרים בבית, זה יכול לפתור את הבעיה, אולי זה הדרך הכי קשה. הדרך השנייה זה תמריצים. למשל, לתת קנסות למי שלא מתחסן, לתת בונוסים למי שכן מתחסן. אני אתן דוגמה מכל דבר. הדרך הפחות קשה זה שכנוע, למשל פרסומת בטלוויזיה, והדרך הרביעית, הקלה ביותר, נקראת נאג', דחיפה קלה. לא לאיים איך לעשות טריקים כאלה שאנשים יתחסנו. למשל, אם נודיע שרוב האנשים יתחסנו, אז יותר אנשים יתחסנו. יגידו, בטח זה טוב. <coughs> אני רוצה לתת דוגמה, קנס ובונוס. תארו לכם שאנחנו נדרוש ממי שלא מתחסן, אין בעיה, אל תתחסנו, אבל הביטוח הרפואי שלכם יעלה יותר. כמו שלוקחים מהאנשים שעושים uh, ספורט אתגרי בחוץ לארץ, הם נוסעים לחוץ לארץ, הביטוח הרפואי שלהם יותר גבוה. או להגיד להם, בסדר, אם תאכלו, אנחנו נקנא, נקבל אתכם. יש כאלה שאומרים לא להכניס אותם לבית חולים. נכניס אתכם לבית חולים, אבל אתם תשלמו, הביטוח הרפואי לא משלם את, ה, את הטיפול שלכם בקורונה. דוגמה אחרת, אי אפשר לדרוש מאנשים להתחסן, זה... זה... חופש הפרט, אבל אפשר לדרוש מהם בדיקות בכל כניסה. למה התיאטראות צריכים להפסיד מזה שאנשים לא מוכנים להתחסן? נדרוש מי שרוצה, יעשה בדיקה וייכנס. ודוגמה אחרונה שאני רוצה להציע, זה לקיים מסיבות חיסונים בבתי ספר, ובמיוחד לתת לילדים פרס. מי שמביא את סבא או סבתא לחיסון, לתת להם פרס. אנחנו יודעים שהילדים מאוד משפיעים על ההחלטות של ההורים. זה היה לנו עם פרחי הבר בזמנו. ילד יבוא לסבתא, סבתא, סבתא בואי תתחסני, אני מאוד מפחד, והיא תלך איתו והוא יקבל פרס בבית הספר. נגמר לנו הזמן, שורה תחתונה, בדילמה הזאת. שורה תחתונה, בו... הנה אני קופץ לשורה התחתונה. ההתרשמות שלי, מכל מה שקראתי ושמעתי, מרופאים ומומחים שדעתם מהימנה בעיניי. יש כאלה שאומרים שהיא לא מהימנה. שלושה דברים. הסיכוי למוות, ללא חיסון, אינו גבוה. לא, מי שנדבק אבל עלול למות או לסבול קשות. הסיכוי לנזק מהחיסון נמוך מאוד. אלה הנתונים כמו שאני מבין אותם ממה שקראתי. ולכן אני מציע לעצמי, למשפחה שלי, לחברים שלי, ככה, תתחסנו. הנזק הוא מאוד, אם בכלל, הוא מאוד מאוד קטן, והסיכוי מאוד מאוד נמוך, ולכן כדאי להתחסן. תודה <אז> רבה. ויתנרתק, תמיד מרתק אה, תמיד מעניין פרופסור יסור, <ענק> תודה שבאת אליהם. <הערב. ענק> <ענק> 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 <ענק>